אלו? כן. שלום. שלום וברכה. עם אני מדברת? עם עברה? עם עברה? כן. שם יפה. תודה. עם מי אני מדברת? עם ולדה. עם ולדה? כן. כן, ומה ולדה רוצה? הצפצופים האלה הם מעצבנים אותי, את יכולה להוריד אותם בבקשה? נו, ככה בפלאפון. אה? ככה בפלאפון. זה הפלאפון, ככה הוא מפריע? הוא מציקה. מחר אני הולכת לסלקום, אני מחליפה. את מחר הולכת לסלקום מחליפה? כן. אוקיי, מה את רצית? שנייה. ולדה, נשניים, בבושקה. שנייה, אני צועקת על ילדה שלי. בסדר. כן. לא תצחיק לי בפרצוף. את בעצמך צוחקת. אני אוהבת לצחוק, אני הלכתי סדנת צחוק. נו, זה טוב. אני אוהבת צוחקת, ברוסיה אני הייתי מורה לצחוק בבית ספר. היית מורה לצחוק בבית ספר? בקייטנה. מה? בקיצור. בקייטנה? איזה הסרות שיער יש אתם? מה? איזה הסרות שיער יש אצלך? הכל, כל הגוף. כל גוף? כן. כל גוף, למה את מתכוונת? מכף רגל עד למצח. יש לך גבות? אני לא יש גבות שלי, יש לי גבות של גורילה. יש לכם 10 שיער מהשיניים? תאמיני לי, את עושה לי את היום. זה בריא לצחוק. ברור שזה בריא. איתך אני אוריד קילו. למה קילו 2? אלא את מורידה שערות מהשיניים. לא, זה בצחוק. אני חושב להוריד שערות מאצבעות ברגליים. את יכולה. אני יכולה ומציפורניים ברגליים. ציפורניים? על הציפורן או מתחת לציפורן? מתחת ציפורן. אז שם כן. חלום שלי לדעת מי את. אני ולדה, סתם, אני 12.5. סתם, אני ולדה. את ולדה? אבל קראת לבת שלך ולדה. רגע, לא, בת שלי זה קריסטינה. שנייה, בת שלי מתה. לישון קריסטינה! קריסטינה רגע גסה להנשמה. קריסטינה, בסדר? היא בסדר, ברוך השם. היא בסדר? יופי. את מעוניינת לעבור למשרה יותר טובה? כן. אני מנהלת מרכז לטיפול בצחוק, ונשמע לי שאת אישה מאוד מצחיק. מעוניינת? מה? את מעוניינת לבוא למרכז לטיפול בצחוק? לא, למה אני צריכה טיפול בצחוק? לא, את היא מדריכה. איך אומרים? ברית שניים, ברית? נו, מה, משכורת בריטוס? משכורת. משכורת טוב. מה, משכורת טוב? מציעים לי עבודה, אלא, משכורת טובה. משכורת טוב, ברוך השם. צריך להגיד ברוך השם. ברוך השם. יש לי שאלה. אפשר להוציא שיער מהעיניים, מגלגלי עיניים בפנים? כן, ברור. פשוט, אני חשפנית בודדות. מה? יש מטופחת. גם את אמרת לי, צביקה חמוד. אפשר להוציא לה שערות מרגליים? כן. אפשר להוציא שערות מהקוטג' שלי? מישהי עשה לי את הקוטג', אם אני תופסת אותה. מצאתי שערה בתוך קוטג', את יכולה לחסל את זה? עם לייזר או בלי לייזר? יש אתכם שעבה? לא, אין לנו. אז מה יש אתכם? יש אצלכם רק לייזר? רק לייזר. איי. איי. לייזר, איזה לייזר? איזה דגם? איזה שנה? למה את מכירה לייזר? הלייזר כמו שיש בסיטי. הירוק? במה?
את מאשדוד? לא, אז איפה את? מראשון. הראשון, Блядь, הוא חברים של רביקו ואילנה. אוי, חמודים הם, חמודים. את רוצה לדעת מי אני? כן. אני 10. מה את? אני 10. לא קוראים אותי עדי תימניה פלאפל כפרה עליק. את רוצה צחוק בעלי שמשון עשה. טוב, יאללה, אין לי הרבה זמן. מה זה אין לך הרבה זמן? זה לא בסדר, אתם לא משקיעים זמן לקוחות. אז תבואי לפגישה. יש אתכם באשדוד? או תתלונני. כן. יש אתכם באשדוד? איזה רחובה? איזה רחובה? רק שנייה. את הורגת עברית שלי? אני בארץ 81. לא תקפת עברית. יש לך פייסבוק, תחפשי אותי בפייסבוק, אילונה. אילונה. אז אמרת שקוראים לך ולאדה. זה שם במה שלי. אבל לא קוראים לה קריסטינה? מה שלי? זה השם במה שלי, אילונה. שם במה? באיזה במה? כן, אני הייתי זמרת מאוד גדולה ברוסיה. אבל לא היית מורה לבית ספר לצחוק בקייטנה? את זוכרת את כל הפרטים. רואה, אני מקליטה אותך. זה היה עבודה צדדית, הייתי צריכה להשלים פרנסה. ואיך יש להם פרנסה? אני זכריה, זכרונו לברכה, הוא מת. זכריה? טוב, יש לי עבודה, יאללה. תתקשרי ב9:30. מה הפייסבוק שלך? מה? יש אותך פייסבוק? יש אותי בפייסבוק. מה? מה שם המשפחה שלה? שלי? בוא נמצא אותך בפייסבוק. את מחוברת לפייסבוק? את מחוברת לפייסבוק? תכף, כן. נו, דברי. בלי הרבה בלבולי תכף. אני החלפתי שם שלי בפייסבוק. החלפת? לא, רגע, ועדה קריסטינה. איך? עם רווח, ואת בית שכי, החלפתי את הכינוי. רגע, תהייתי לי את זה? עם עין. עם עין? עם בי. טוב, תתקשרי ב9:30, יאללה, ביי.